יש נקודה מעניינת שפרויד עמד עליה ובעצם חידש אותה בעולם המדע, שניתן לטפל באדם באמצעות שיחות, ריפוי באמצעות דיבור. הוא טען שאפילו בעיות פיזיות שיש לאדם בגוף קשורות הרבה לנפש האדם. הייתה לו את הספה המפורסמת שלו, שהיו באים אליו מטופלים, שוכבים על הספה, נשענים, הוא היה יושב ליד הראש, ונותן לאדם שידבר. הוא טען שעצם הדבר שאדם מספר על עצמו, מספר על הקשיים, על ההתמודדויות, אפילו שהוא חושב שהוא מספר כדי לקבל תשובה, כדי לקבל פתרון, עצם העובדה שהוא מדבר, זה כבר חלק מהריפוי של האדם. וזה הוכח עם הזמן. לא הרבה יודעים שגם זה כתוב אצלנו בתלמוד. יש פסוק ששלמה המלך אומר, דאגה בלב איש ישכנה. מה זה ישכנה? תנמיך אותה. כשיש לך דאגה, הדמיון רץ קדימה, ואם יקרה כך, אז התוצאה תהיה כך, ואז יבואו ויגידו לי כך, ואז יהיה, הדמיון מנפח את הדבר, עד שהוא באמת נכנס לפחד גדול ללחצים. אז שלמה המלך אומר, יש לך דאגה, תקטין אותה, אל תנפח אותה. איך עושים את זה? אומרת הגמרא שיש שני דרכים. יש אומרים, דאגה בלב איש ישכנה, על ידי שישיחנה מדעתו. ויש אומרים, על ידי שישיחנה לאחרים, שיספר לאחרים. ואלו ואלו דברי אלוקים חיים, שניהם נכונים. גם לעניין להשיח את הדעת מזה, תתעסק עם דברים אחרים. אתה צריך לעשות השתדלות כדי לפתור את הבעיה. תעשה השתדלות. אבל אין לך מה לעשות יותר. רק לאכול את עצמך עם דאגות. ניקח למשל דוגמה פשוטה. אדם שלא מרגיש טוב, איש, אישה, הלכו לקופת חולים, הרופא נבהל, שלח אותם לבית חולים, עשו בדיקות, שהבדיקות האלה קריטיות לגלות, האם חס ושלום יש מחלה מסוכנת מקננת בגופו. עכשיו מחכים 3 שבועות עד שיגיעו התשובות, האם יש מחלה מסוכנת או שזה שום דבר. האדם נלחץ בשבועות האלה. רק הלחץ והפחדים שלו יכולים להזיק לו יותר מהמחלה. כאן צריך לומר לעצמו, אני עשיתי את ההשתדלות שלי. לאחר שעשה את ההשתדלות, השאר בידי שמיים, משיח את הדעת ממה שמלחיץ אותו, נהיה יותר רגוע. ויש אומרים, ישיחנה לאחרים. זה עוד שיטה, מה שמייחסים לפרויד, למעשה זה כתוב בגמרא, כשמדברים עם אדם אוהב ומספרים לו את ההתמודדויות, את הרגשות, את הקשיים, עצם הדיבור פותר הרבה. יש אנשים שמאוד כועסים על מישהו, והם כל הזמן בוערים, מדברים עם עצמם בזעם על אותו אדם. עצה טובה, לקחת דף ועט, לרשום מכתב לאותו אדם, ושם את כל העצבים להוציא. מסיימים לכתוב, לקחת את המכתב, לקרוע, לזרוק לפח. פתאום האדם יגלה שהוא נרגע, אף על פי שהוא לא קיבל את המכתב. עצם העובדה שאדם כותב, הוא הוציא את הדברים מעצמו, העלה את זה על הכתב, גם כשהוא זורק לפח, זה מרגיע אותו. כי אתה יודע שאתה לא תלך עכשיו לומר לו את הדברים ולא יצא מזה שום דבר, ואם תגיד לו רק תריבו יותר, אבל אתה יכול לפרוק את המתח. דאגה בלב איש ישיחנה, או בדיבור או לפחות בכתב, ואז פותר הרבה בעיות.